גברים מן פיזיק מעל גובה 1.75 מטר. גברים מן... אני רוצה להזכיר שבסוף אנחנו מבצעים את אלוף האלופים ואלופת האלופות בכל קטגוריה, זה יהיה בסוף. אוקיי, עמדו עם הפנים אל השופטים. עמדו עם הפנים אל השופטים. אנחנו מבצעים סבב פרופורציות בלבד, ללא פוזות חובה. נתחיל את סבב הפרופורציות, רבע סיבוב לימין, צד אל השופטים. רבע סיבוב, גב אל השופטים. רבע סיבוב צד אל השופטים. שמונים ושלוש, רוב עכשיו לאמצע. רבע סיבוב, פנים אל השופטים. נבצע סבב נוסף, רבע סיבוב, צד אל השופטים. רבע סיבוב גם אל השופטים. רבע סיבוב, צד על השופטים. ושוב רבע סיבוב, פנים אל השופטים. אוקיי, יש לכם פרי פוזינג, פוזות חופשי, עד גמר הניקוד, פרי פוזינג, על הבמה. Take it up, girl, I'm ready to go. I'm just gonna take it up, take it up, spin it.
Don't die, I'm trying to do the first two. Maybe it's your